אז תקיפה חריגה מאוד בסוריה במהלך הלילה, בשעה 11:30, מטוסי קרב תוקפים מספר רב של יעדים במספר אזורים בסוריה. מדובר גם על פאתי דמשק, על אזור מוסייף, חמה, ובעיקר במסייף, שם על פי דיווחים בסוריה, הותקף מכון למחקר. כנראה שגם השם מתחתיו הותקף, אנחנו מדווחים לפחות 14 מחוסלים בתקיפות ועוד מספר דו ספרתי של פצועים. ועל פי מה שאומרים כלי התקשורת בסוריה, אנחנו יכולים להבין שמדובר אולי באחת התקיפות הרחבות ביותר, ודאי בשנים האחרונות. וזה בעצם מעביר מסר ברור גם לאיראנים וגם לסורים שמנסים להתבוסס בסוריה. אנחנו לא ניתן לכם שהדבר הזה יקרה. אנחנו נמשיך ונתקוף כל יעדי טרור שאנחנו נזהה, כמובן, על פי דיווחים זרים, ישראל היא זו שעומדת מאחורי התקיפה.